היי, צביקה מסייף קפיטל. אני נמצא בלונדון, הייתי פה בכנס של פמילי אופיס, והנער התמזה, ראיתי פה את הלונדון איי, וזה ישר העלה לי אסוציאציה של סייקלים בנדלן. ממש כמו הגלגל הענק הזה, גם בנדלן יש סייקלים, המרקט עולה, המרקט יורד, והשאלה איך לוודא שאם אתה בסייקל יורד, אתה בסוף תעלה. אז התשובה היא למעשה שצריכים להתקיים שני אלמנטים. אחד זה לוקיישן, לוקיישן טוב, תמיד מגן עליך, ושתיים, לא מספיק הלוקיישן, אתה צריך גם שיהיה לך זמן. אם יש לך זמן ויש לך לוקיישן טוב, ובהנחה שאתה גוף מקצועי שיודע מה הוא עושה, הסיכויים שלך לעלות חזרה יחד עם הסלקל הבא הם מצוינים. ואם אתה יודע גם לתפעל את הפרופרטי בצורה טובה גם במהלך התקופה, אז גם במהלך התקופה תעשה תשואה שהיא סבירה אפילו יותר מזה. זהו בינתיים, מקווה שנתן ערך, נתראה בווידאו הבאים. נתראות.